המכונה אסף ספי-אלבר. אני לא יודע במתי אני פעיל חברתי, נראה לי ב-99. העיסוק שלי הוא בודהיזם, התחום שלי זה בודהיזם או רב חברתית, גם מבחינת פרקטיקה, גם מבחינת מחקר. ואני יכול להגיד שאני אדבר קצת, המקום שאני חי בו כרגע זה משמרת 101, זה בשוכבי ובקומי. ואני אנסה להגיד למה. ופחות או יותר, חודש וחצי אחרי 7 באוקטובר, אחרי כל מיני פרויקטים של סיוע, נשברו לי הידיים ונחתתי להכיר את החמ"ל של רדמן, ואז גיליתי עד כמה מורן היא מרכזית למחאה יותר ממה שאפשר לעלות על הדעת, ולא יודע איך אפשר להגיד את זה, אבל ואותי מאוד מעסיקה מוטיבציה. כאילו, במיוחד מאז 7 באוקטובר, איך אנחנו כל כך מעט. וההנחה שלי, כמו שגם שמעתם קודם, שהסיפור מצד אחד חוסר אונים פוליטי נרכש עמוק, גם הרבה בורות וגם הרבה פחד ממאבק. הרבה, אנחנו נלחמים מספיק בחוץ, חוסר רצון להודות שאנחנו במאבק, שאנחנו למעשה במלחמה. זה לא נעים להגיד את זה, אנחנו במלחמה פנימית. ואם אני לא מודה בזה שאני במלחמה פנימית, אם אני לא מודה בזה שאנשים שלפעמים נורא נחמדים שאני נפגש איתם בעצם מנסים לגרש אותי מהארץ שלי ומנסים לפגוע בציפור נפשי, אם אני מסרב להודות בזה, אז אני גם לא נאבק. ומתוך הדבר הזה, ומתוך הראייה של חוסר אונים פוליטי נרכש, אני כל הזמן חושב מה יביא אנשים למחאה. וכשאני הצטרפתי ל-101 בשלב של ההקמה, אז גם מניע אותי כמובן הסיפור שצריך לשחרר את החטופים, אבל גם מבחינת השיטה, מה שהדריך אותי זה העובדה שצריך ליצור עוד שיטות של התנגדות. כן? יש אנשים שנוח להם במחאה שצועקת ושלטים, ויש אנשים שלא נוח להם. ואנחנו צריכים, אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך להיות עם ריבוי, לא דווקא ריבוי ארגונים, אבל ריבוי שיטות. ושרדה פופוביץ', שבזכות אסף וכן למדתי להכיר את התורה שלו, מדבר על מיקרו-אקשנס. אני משתדל ללכת כמעט בכל רגע נתון עם החולצה הזאת. כי בסוף אני רוצה שכולם יעשו פעולות קטנות. כן? חוק הקרמה יש פה מספיק. עוד פעולה קטנה ועוד פעולה קטנה ועוד פעולה קטנה ולהתאמן, ולכן גם היוזמה שיש פה כמה מהמובילות שלה של עצירה. תתחילו בדקה, 59 דקות, שעה, נכון? היום בבוקר עצירה של שעה. לתת לאנשים להתאמן בהתנגדות לפי מידותיהם. כן? אז מבחינתי, הסיבה שאני מתעסק ב-101 זה שמעבר לעניין המוסרי ופנינו המוסריים, שזה בעצם כל ההתנגדות בנושא החטופים עוסקת בזה, לתת לאנשים עוד אופן של התנגדות שמתאים להם, ולדעתי חלק מהשליחות שלנו זה ליצור כמה שיותר אופנים של התנגדות, שהיא באמת מתנגדת, והיא באמת מפריעה, והיא באמת משבשת, והיא מושכת את תשומת הלב התקשורתית, והיא עושה משהו, ואי אפשר להפחית, כן? אני כל פעם שאני רואה בבית ספר שאני מלמד בו, עוד ילד, בדרך כלל זאת ילדה משום מה, בא עם חולצה כזאת, משהו בי מתמלא, כן? כי זה עוד אקט של התנגדות, זה עוד אקט של לא ללבוש את החולצות הממותגות, ולא לפחד מאיזושהי ביקורת, ולהגיד, אני לא מוכן לקבל את המציאות הזאת. המציאות הזאת לא מקובלת עליי. ובעיניי, חלק גדול, מה שכולנו צריכים לעשות, זה בכל דרך אפשרית, לאמן אנשים בהתנגדות, ולהבדיל בין התנגדות לבין אלימות. יש לי עוד חצי דקה? כשהקמנו את 101, אמרנו, התנגדות לא אלימה, התנגדות לא אלימה. כל המחאה שלנו, הכל, כולל הכל, זה התנגדות לא אלימה. הבן שלי אתמול אמר לי שאנחנו חנונים. שאנחנו חנונים. שאנחנו, כן, פתאום אמרתי, אולי כדי למשוך את הצעירים צריך להיות טיפה יותר מורן מישל. אבל זה לא אלים גם, אני יודע, אבל פחות חנונים.
והדגשנו את האי אלימות, כי יש אנשים שכל כך נרתעים מללכת ולצעוק כאילו שזה אלים, אז אומרים, אנחנו לא אלימים, אנחנו לובשים לבן, אנחנו בשקט. ואז נכנסים לצומת ומשבשים את הכביש וחוסמים את הכנסת ומשבשים, אז אנחנו צריכים, אני חושב, למצוא דרכים לקחת את האנשים מהמקום שהם נמצאים בו ולאמן אותם בהתנגדות. הסיפור פה הוא להתאמן בהתנגדות. ויש פה איזה מתח שגם בדברים של חן, שמצד אחד אני מדבר על לאמן ועל תהליך, ומצד שני אנחנו מרגישים שהמדינה בוערת. ואנחנו צריכים כל הזמן לחיות בדיאלקטיקה הזאת שבין פעולה מיידית, עכשיו מיד, ואי אפשר להימנע, ועל זה אני אעשה תודה לחבורה של פנינו לטוב, שלא מוותרת על לעצור ולתכנן, לעצור ולחשוב. אני כל הזמן שומע את חן ואסף מדברים על זה שפופוביץ' אומר 60% תכנון, 40% פעולה. כן? בסוף כדי להפיל דיקטטורים צריך לתכנן, צריך מודיעין, כמו שנחי אמר, ואנחנו צריכים אנשים חושבים, שעוצרים וקוראים, ומוותרים על המחקרים האחרים שלהם, ובמקום לקרוא כל מיני ביולוגיה מולקולרית, קוראים על איך מפילים דיקטטורים, וזה מה שחן עושה, אני חושב, ולכן זה כל כך נפלא.